לך דוגמה. כשהיית ילד קטן, תקשיב, היום אתה גילית מגרש משחקים חדש, שקוראים לו המגרש המשחקים של התבוננות הפנימית. אתה מגלה מלא דברים חדשים, בסוף גם זה ייגמר. יש לנו תחושות, תחושות כמו עם האסטר, תחושת נלודית, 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 ואתה כל מיני עשרות כמעט, משאבות, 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 צורה של משאבה, צורה של משאבה, בסדר, ואז אתה מבין. נניח. בא להגיד משהו אחר, בסוף אתה תגיע ללא יודע, אבל לא יודע זה נגמר, אין מה לחדש יותר. אתה רוצה, מה אתה רוצה לחדש? תראו, מה זה התחדשות? כן, אבל זה חידוש, זה חידוש גדול. אבל זה חידוש גדול בפעם הראשונה. הבנתי שאני לא יודע, מה אתה חוזר, חוזר, מתחנן. אין, אבל זה כבר לא חידוש רציני, כי אני כבר, כי אני כבר שריקי. זה כמו לדוגמה, נגיד שאתה סביע, נגיד שיש לך כסף, ונותנים לך עוד כסף. כאילו כבר יש לי, לא צריך. אתה מבין, טוב, ככה עוד שיעוד, אבל לא באמת צריך. אוקיי. אז מה שאתה אומר, אני שומע את זה בעין, באוזן, שמישהו שבחוץ, כביכול. כולם רוצים להגיע לשם, זה כזה משנה, כאילו, זה כזה כאילו מונוטוני, אפשר לקרוא לזה, לא גידו שם. ומצד שני, יש לך גם את השקט. אין בעיות, אין צרות, אין כלום. זהו, רצוף. יש לי שקט, אל תשנה, אל תזיז, אל תחליף, לא רוצה חדש, אל תיגע. אבל איזה צריך להתנהל בעולם הזה. ומה זה משנה? מי אמר על הרגשנה? שנייה, ואז, מה זה משנה? מה? לא, איך זה קשור? אנחנו מדברים על נושא אחר. אנחנו מדברים, היא אמרה, אני רוצה לחוות התחדשות. על זה דיברנו. תראי, אם היא רעבה, אין שאלה, היא כמה מוכלת, אנחנו לא מדברים על זה. אז זה קושר אותי למקום שבעצם, זה קשור לאיזשהו נושא אחר, שבעצם אני לא מזה, אני רוצה למשל לעסוק במשהו, לעסוק באיזשהו דבר, ואין לי בעבודה חדשה למשל, ואין לי... אני לא מונעת לעשות שום בחינה אופרטיבית, שום דבר. למען זה? אז... אם הייתה שריפה, היית בורחת? אבל איך אני מתמודדת? רגע, רגע, תענית. למה? כי את חייבת. כן, אם היית חייבת, היית עושה כנראה, לא? זה כמו המלך אומר, תראה, ממתי שאני הייתי מלך, אין לי יותר כוח לעשות עבודות מטלות. נכון, כי אתה לא צריך. מה לעשות? אומר, אבל אתה יודע איזה דיכאון, פעם שהייתי זה הייתי כל בוקר, היה לי תעסוקה. ועכשיו אני מלך. אין לי, לא מוצא את עצמי, לא יודע מה לעשות. כל יש לי, הכל זה, אני לא צריך לעשות שום דבר. אז נראה שלא הכל יש. אז מה הכל מתפסס? נראה שלא הכל יש. תראו, תקשיבו, אני יכול לתת מלא תשובות. בוא ניתן לו תשובה, בסדר? את התשובות הישנות, תן לו תשובה. אמרנו, נחזור על זה עוד פעם, בסדר? רבי נחמן אמר, כל הצדיקים, מחאות, הגיעו למה שהגיעו ונעצרו שם. והוא אמר, ואני עולה מדרגה לדרגה בכל רגע מחדש. הוא אמר, אם הייתי יודע שעכשיו אני אותו אחד של הרגע הקודם, לא הייתי רוצה להיות קיים בכלל. הייתי מוכן לוותר על הקיום שלי. אני חייב שיהיה חדש כל רגע. אם אני ברגע הקודם, לא רוצה את זה. הוא אמר, אסור להיות זקן, אל תהיה זקן. עכשיו, הוא אמר, אבל מי שרוצה להגיע להתחדשות הזאת, מי שרוצה להתחדש, צריך להגיע לארץ ישראל. מה זה ארץ ישראל? ארץ ישראל הכוונה להבין דבר מהיפוכו. אם תצליח להבין דבר מהיפוכו, תמיד יהיה לך משהו חדש. שזהו. מהצד שאתה לא מבין. בוא נעשה את השכל שאני אצליח. יש את השכל שלנו. אני שמעתי לך רגע. בסדר, זה דומה לך עכשיו. הוא דומה. דומה. אפשר לתת שנייה זה הקדמה, נכון? אני מצליח להבין. מניע שאני מצליח להבין. אבל היא בכלל שואלת שאלה אחרת, היא רוצה, אבל זה לא באמת מה שאת מבינה. יש פה שני דברים שמציקים לך. מציק לך גם זה שאין לך מוטיבציה לעשות, וגם באופן כללי התחדשות. עברנו מנושא לנושא, את מבינה? זה שני היבטים. קשור חדש. אה? קשור חדש. כאילו, אין לי מספיק מוטיבציה לפעול למען... כי את לא חושבת ש... בפשיטות, בפשיטות. את פשוט לא חושבת שהמצב שלך מספיק רע, כדי שתראי, יש עלות מול תועלת. לעשות את זה, זה הרבה מאמץ. עכשיו, אם הייתי חושבת שממש רע לי, הייתי מתאמצת, אבל לא ממש רע לי, למה שאני אתאמץ? יש עוד משהו. זה עלות מול תועלת, נכון? תמיד בסוף אחד מחליט עליו. מה יותר טוב לי, או מה פחות רע לי, נכון? זה לא דבר. מה את אומרת, תראה, כרגע, נכון, לא הכי טוב לי, אבל באופן יחסי, אם אני חייב לזה ואת זה, יהיה לי יותר מאמץ. זהו, זאת כאן, וככה זה עובד בכל מקרה. ככה זה בכל מקרה עובד. מה את מבינה?
ככה זה עובד וככה זה עבד וככה זה יעבוד גם כן. בסופו של דבר, אם אתה רעב ואתה רוצה לאכול, אין לך כוח לקום, אז תלוי כמה אתה רעב. אם אתה ממש רעב, אתה תצעד עד שתאכל, ואם אתה לא רעב, אתה אומר, אז לא משנה, אני לא אוכל עוד שעה, אין לי כוח לקום עכשיו לאכול, נכון? נכון או לא? ואם יש לך בבית אוכל טוב, אז אתה לא הולך לקנות, למה? אתה אומר, יש לי בבית, למה שלא הולך לקנות? ואם אין לך, אז אתה הולך, תלוי מה יש לך, ואם קנית כבר, אתה אומר, למה שלא הולך? יש לי בבית, בוא נסתפק למה שיש. כי המאמץ הוא גדול מהתועלת. זאת אומרת, השינויים בעצם נוצרים כאשר מבחינתי, הם כאילו... יש יותר רצון לעשות אותם, כאילו ישאלות מול תועלת, מה שאמרת? ההבדל היום בינך לבין פעם, זה שפעם יותר חשבת שהמציאות רעה. לא יכולתי ליהנות מהמקום של ה... כן, לא יכולת לקבל את עצמך, לא יכולת לקבל את עצמך, לא יכולת לקבל את עצמך איך שאת. היום את יכולה לקבל את עצמך איך שאת. כן, באופן יחסי. עכשיו, הרעיון הוא שבסוף את מגיעה לנקודה שיש לך בחירה. אני לא צריכה שום דבר. עכשיו, אני בוחרת לרצות. זה כמו משחק. אני בוחרת להשתתף במשחק. ואז אני משקרת באופן מודע, שזה כבר לא נקרא שקר, אבל זה משקרת, ומאמינה שאני רוצה משהו מסוים, והולכת אחריו. עכשיו, כאן, זאת אומרת, היא צריכה לשקר לעצמה ולהגיד לעצמה, אני מאמינה שאני רוצה משהו מסוים וללכת אחריו. כי את לא באמת רוצה אותו, כי מה אכפת לך? כן. שאלה, אבל איך אתה שומע? עכשיו, השאלה נשאלתי... עכשיו, אבל אתה צריך כאילו את הפסע לאברס, בסדר? כן. כל דבר אחר, כל מטרה. אני אגיד אברס. היא עכשיו, יש לה מטרה. היא החליטה, היא הגיעה לסדר גם סיימת. היא רוצה גם כאילו את הפס. בהתחלה זה הכי קל להגיד, אני רוצה לטפס, אבל פתאום מופיע כאבי. נכון, אז צריכה לרצות יותר. פתאום, אתה כבר כאילו, זה לא הכוחות הפיזיים הרגילים שלך. הבנתי. לעלות. בוא נתקדם, בוא נתקדם. תקשיבי, מה שחסר לך כביכול, זה את הכוח של האלוהים. מה זאת אומרת הכוח של האלוהים? אלוהים הכוונה האחד, אחד, שמתוכו משתנים כל הזמן דברים. עכשיו, את אומרת, אלוהים, שהוא עושה הכל אחד, הוא כל הזמן עושה פעולות. אז את שואלת איפה אני מוצאת בתוכי את המקום שבה אני אוכל לעשות פעולות בנחישות, בהתמדה, יום ולילה, בכזה מסירות, כמו שאלוהים עושה, בלי שאני אצטרך את זה, כמו שאלוהים לא צריך את זה. נכון? עכשיו, הרעיון הוא, ולכן, זה לא בכך טוב, יכול להיות שאלוהים מתחרט כל רגע על זה שהוא עושה. גם זה יכול להיות. יכול להיות שאלוהים אומר, תראה את הטיפשה הזאת, עד שהצליחה לחזור להיות אלוהים, עכשיו היא אומרת, לא, אני רוצה עוד פעם לחזור להיות עבד. גם זה יכול להיות. אבל בכל מקרה, בהנחה שאת רוצה להיות כמו אלוהים, את צריכה את השכל של אלוהים. מה זאת אומרת? אם את תחווי את המציאות כפי מה שהיא, מלפני הפעולות, אז מתוך המקום הזה תצליחי לעשות את הפעולות. מה זאת אומרת? אני אסביר את הדבר. הנושא פשוט. מה מונע לנו בן אדם? את רוצה מוטיבציה? דוגם, למה אין לך מוטיבציה? נגיד, למה אין לך מוטיבציה? לא, לא, שהיא תגיד. תני דוגמה, נגיד. אין לי מוטיבציה לפרסם. נכון? לפרסם? לפרסם את העסק, נגיד. כן, שווה. אין לי מוטיבציה, אין לי כוח, נכון? כן. מה שאת צריכה לעשות זה לשקר ולהגיד, החיים שלי רעים וקשים, ואם אני אפרסם בזה, החיים שלי יהיו מאושרים. פשוט תשקרי, אז תהיה לך מוטיבציה. את תרגישי רע, אתה צריכה להגיד שהחיים שלך חיים, אבל אז תהיה לך מוטיבציה לעשות. עכשיו, ככה זה עובד וככה זה חייב לעבוד. אם לא תשקרי, לא יהיה לך מוטיבציה. זה מה שכולם עושים ככה. עכשיו, השאלה נשאלת היא... עכשיו אתה מאמין לעצמך. לא, בסדר, עד כמה אתה מאמין לעצמך? תראו, תפילים אותי. תפילים. קטע מטורף. אז אני אשביר, בן אדם אומר, אין לי מוטיבציה. אני בכלל צריכה שכן בשביל להגיש משהו מסוים כדי יותר מוטיבציה לצאת מהרע הזה, ואז אני יותר אשקיעה בשביל... זה מה שכולם עושים. לא, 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 לא. זה בבר, בסדר, בסדר, רגע, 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 רגע. אדם יושב בבית. מה רע לי? למה להתאמץ? אבל הוא אומר, לא, אבל לא מתאים לי שאני לא מתאמץ. אתה רוצה להתאמץ, אתה רוצה להתאמץ, שקר.
תגיד שאם תהיה לך כסף תהיה מאושר, ותשקר את זה מספיק פעמים, ואז אין לך חשק ללכת לעבוד. כי אתה לא באמת צריך את זה. תשקר, תגיד שאתה רעב, ואז אין לך יותר חשק לאכול. מראה לי חשק לאכול, תשקר, תגיד לא, אני רעב, אני רעב. אז תחריר, אז תאכל יותר. עכשיו, זה מה שאני אומר, כי אתה לא באמת צריך את זה. אז אולי איפה לא תראה? רגע, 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 אני רוצה להמשיך. איפה הבעיה? הבעיה היא שזה, אתה מרגיש רע. אתה אומר, מה? אני עכשיו אשקר ואגיד שרע לי? לא יכול להגיד שמה, אני... כאילו, למה שאני אשקר ואגיד שרע לי? כי אני עושה לעצמי רע בעצם. זה עקום. זה עקום. לא, לא, אבל תביאו, תביאו. כדי לעשות משהו, אתה צריך לרצות. וכדי להתאמץ ממש לעשות משהו, אתה צריך ממש לרצות. אם אתה מטפס על האברסט כדי להגיע למעלה, אתה צריך ממש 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 לרצות. עכשיו, אבל כדי ממש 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 לרצות, אתה צריך ממש ממש לשקר ולחשוב שזה טוב טוב משהו אחר. נכון? אבל למה בן אדם בורח מזה? כי השקר גורם להרגיש רע. כי אם אתה עכשיו מתחיל לטפס על האברסט, ומתחיל להיות לך קשה, אז אם אין לך שכל, היית אומר, למה אני צריך לדפס על האברסט? בוא נשאר פה. אבל אין לך שכל, אתה משוגע, אתה חושב, לא, אם אני אהיה שם, אז אני אהיה מאושר. אז אתה מטפס. זאת אומרת שהשיגעון שלך, ואז גם כשאתה מגיע, אתה מאוד שמח. אבל זה רק כי אתה משוגע. כי אתה חושב שאם תהיה שם, יהיה לך יותר טוב. עכשיו, הרעיון הוא שכדי שתהיה לך ממש מוטיבציה להילחם במסירות נפש, אתה צריך ממש לחשוב ששם יותר טוב. אבל למה את לא מסוגלת לקיים את העצה שלי? כי את אומרת, אבל אני לא רוצה להרגיש רע, אז מה את אומר לי? תני לעצמך מכה, ואז תלכי לקנות תרופות. כאילו, מה עשינו בזה? זה כמו, את רוצה, החיים שלך משעממים, תכניסי את היד לאש ותהיה לך התעסקות חדשה עכשיו. מבינה? כאילו, מה? נגיד, החיים שלי לא מאתגרים אותי, טוב, תוריד את היד, החיים שלך יתגרו אותך יותר. מבינה? כאילו, מה הקטע? תקשרי את הידיים אחורה ותראי איזה אתגר יש לך בחיים. יש עוד רגע, רגע, שנייה. חכה רגע, זה הבנו? לא, רגע, החוקיות כחוקיות היא נכונה? כן, אבל... כחוקיות, כדי שתרצה, כדי שתעשה, אתה צריך לרצות, כדי שממש תרצה, ממש תעשה, אתה צריך ממש לרצות, כדי ממש לרצות, אתה צריך ממש לחשוב שזה טוב. ולמה אתה לא מסוגל לעשות את זה? אבל אני דופק את עצמי, למה שאני חושב שזה טוב? כן, אחרי תקופה קצרה, שקיבלתי איזושהי יצא איתי מדיקאון בגלל זה, אז רבה וזה, אבל אמרו לי, תעשה מה שעושה לך טוב. כאילו לא דברים, שנייה שנייה. אבל היא עושה את זה, אבל זה לא מספק אותה. שנייה שנייה, לא דברים גדולים. באת לשנות כל את שני כל, כאילו. אבל זה מה שהיא עושה היום. בסדר, ואז עציתי רק את הדברים כאילו שהרוף זז לבד. אבל זה לא מספק אותה, אבל בוא נתקדם קדימה, זה לא מספק אותה. אומרת, אני עושה את זה, לא מספק אותי. אני רוצה אתגר. אני רוצה, נמאס לי לעשות רק את מה שבא לי. אני רוצה לעשות מעבר. כאילו עולה, האתגרים עולים. איך הם עולים, איך הם עולים, איך הם עולים, איך הם עולים, כי אתה נאחז ברצונות. כן. אז אתה משקר, נכון? אבל אז היית לא מודע, היום היא כבר מודעת. והיא מבינה שכשהיא אומרת, אני רוצה את זה, היא אומרת, אבל למה אני רוצה את זה? לא מחויב. זה גם בעיה שלי בגדול. מה זה בעיה? רגע, רגע, טוב, הבנו את הנקודה. רגע, מה הבנת עד עכשיו? זה החיסרון שבעיקרון. מה הבנת עד עכשיו?